Приветствую всех на нашем канале Швили Фэмили. Меня зовут Юлия, и сегодня по вашим же просьбам я решила рассказать про оливковое масло в Израиле. Да, Израиль, конечно, производит немало оливкового масла, есть огромные производства, но я решила рассказать про бутиковое производство оливкового масла Шамна. Началось все в 1922 году, когда из Баку сюда приехала семья Абрамов. Ну а дальше сейчас узнаем всю историю. בית הבד הזה, הוא התחיל ב-2006, במקור, אנחנו משק חקלאי, אנחנו משנת 63 פה בחגור, זה היה משק חקלאי, ואיפה שאנחנו נמצאים עכשיו זה היה לול של תרנגולות, לול פטם, גידלנו עופות מהאפרוח עד הצלחת של הבן אדם. היה משבר בחקלאות בשנות ה-80, וחיפשנו לעשות משהו חקלאי מודרני. הסתכלנו ימינה ושמאלה, ראינו שבמרכז אין בית בד. יש בנגב, יש בצפון, יש בדרום, במרכז אין. עכשיו, בשביל לעשות בית בד צריך אנשים שיש להם את הכישורים לזה. אז הבן שלי הוא טכני, הבת שלי היא אשת עסקים, מבינה בבנקים ובכאלה. כלתי מחזיקה את המשרד, ואני החמ"ל, עוזרת בהכל. בעיקר הייתי בזמנו בשיווק של הפעילות של משפחות בכרם. בשנת 2006 החלטנו שאנחנו עושים בית בד. היה מאוד קשה בהתחלה, לא כך הבנו מה אנחנו עושים. הרבה חבלי לידה, מה זה נקרא. היה בהתחלה, איפה שאנחנו עומדים היום, היה קו ייצור מאוד קטן, ראינו שזה משחק ילדים. ואז הבאנו מאיטליה את הקו הגדול הזה, שלמעשה הוא בית בד בוטיק הגדול מסוגו בעולם. בנו אותו באופן מיוחד בשבילנו. הייחוד שלו, שהוא עובד בלי תוספת של מים בייצור. זה נקרא אלפזה אחת. לא משתמשים במים. עכשיו, מים לא מתערבבים עם שמן, אבל מים, כשהם מכניסים אותם לייצור, יש להם שני גרעונות. הם גם שוטפים את כל הוויטמינים והמינרלים, והם מזהמים את מי התהום. אנחנו ממש לא משתמשים במים. המים היחידים שמשתמשים בהם זה לשטיפת הזיתים בכניסה לקו הייצור. ואנחנו אקסטרוורט, אנחנו ברמה הכי גבוהה, אנחנו לא מחממים, בכלל לא מחממים את הייצור. והכל בידיים שלנו, יש לנו במושב 220 דונם זיתים. אז אנחנו מגדלים. אנחנו נתנו, אנחנו יודעים מה נתנו, אנחנו מגדלים. יש לנו מנהרות, אנחנו מוסקים, ויש לנו את קו הייצור שאנחנו עוצרים. עכשיו, בארץ מי שרוצה שמן טוב, יודע לבוא אלינו, כי זה באמת ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. אנחנו לא בסופרים ולא בחנויות, אין לנו עניין בזה. ממש לא, בכלל זה רמה לגמרי אחרת. הכל אנחנו מוכרים פה על המדף אצלנו, ובמשך השנים זה מי שרוצה... מאילת, מהדרום הרחוק ומהצפון, מהצפון ממש, ששם יש להם למעשה בתי בד, מהמרכז, מאזור ירושלים ומהמרכז, כולם מגיעים פה לקנות את השמן שלנו. יש לנו בדיקות מעבדה, עושים בדיקות מעבדה, כל שמן שעובר במכונה במשך, בסוף היום, עושים בדיקות מעבדה, צריך להיות את החומציות בין 0.2 ל-0.8. אם זה לא, אז אנחנו לא נכנס פה לקו הייצור. תראי, קו ייצור לוקח לו בערך שעה וחצי, מי שהזית נכנס,
עד שיוצא שמן. אנחנו לא מוסיפים שום טעם ושום טעמים ושום תוספות, שום כלום. מה שיוצא מהמכונה, זה מה שנמצא על המדף. עכשיו, בתחילת העונה, השמן הרבה יותר חזק. במשך הזמן הוא נרגע, הוא נהיה פחות חזק. ועוד דבר, בתחילת העונה יש חתיכות בשמן, כי לא מסננים. תמיד יש משקעים, אנשים חושבים שהמשקעים האלה זה לכלוך, זה לא לכלוך, זה המשקעים של הזית. אם לא אוהבים אותם, אז צריכים לנער את הפח, ואז לא, זה הכל מתרבב. ואם נשאר למטה, לא קרה שום דבר, יש אנשים אומרים שזה מאוד טעים על, על, על הלבן, על הגבינה. אני באופן אישי, זה לא אסתטי לי, אבל זה לגמרי בסדר. זה פחים מיוחדים, יש להם ציפוי מיוחד מבפנים. קודם כל, שמן צריך לעמוד במקום אטום. בזכוכית זה פחות טוב. אם כבר זכוכית, הזכוכית כהה. כלומר, יש לנו פה בקבוקים של כהה, לא לשים בזכוכית בהירה, רק בכהה. עכשיו, זה יותר עמיד, וזה עשוי באופן מיוחד למטרה הזו של להחזיק שמן. עד 2006 היה לי קרן קטן של 10 דונם, אני חושבת, זיתים, שלנו לא היה בית בד. אז היו באים בני דודינו מהכפרים, היו עושים חצי-חצי, מה שזה נקרא, הם היו מוסקים, היו מביאים לנו את החלק שהם היו אומרים חצי-חצי, לא חשוב. מביאים לנו את מה שהם היו עושים והם נותנים לנו. יש פה סוגים שונים של, של שמן שנובעים מסוג הזיתים שנכנסו למכונה. כן. עכשיו, את רוצה לטעום? יש משהו יותר עדין? כי אני את החריפים לא... לא, החריפים זה, זה סורי וקורטינה. הברנע פישולין, הארבקינה, הפיקואל והברנע נבלי הם יותר עדינים. את רוצה את כולם או אחד? אחד, אז בואו ניתן לך את הבס שאני חושבת. הפיקואל לא מצוין. אני נותן לך טיפונת. עכשיו, חכי רגע, תורידי. את לא ישר שותה, את מגלגלת את זה בגרון. כאילו, מרגישה את הטעם. Запах чувствуется уже, вот как только мне налили, я поднесла от носа, запах уже ощущается. Чувствуется как настоящие оливки, то есть как будто свежие оливки, не масло, а именно свежий продукт. יפה, עכשיו תדעי לך, בימים כתיקונה, כשזה לא קורונה, עומדות פה קעריות עם שמן ולחם לבן פרוס, ונותנים לי טעם. עכשיו קורונה, אי אפשר שכל אחד איתם. עכשיו ככה, זה ברנע פישולין, זה מורכב מזן ברנע וזן פישולין. הוא עדין. פה יש ארבקינה. רק סליחה רגע, ארבקינה. שהוא גם עדין. פה יש פיקואל, שמה זה ארבקינה? זה זן ארבקינה. זן ארבקינה. עכשיו פה יש פיקואל, שזה גם זן פיקואל. פה יש ברנע נבלי. זה זן ברנע וזן נרבלי. דרך אגב, ברנע זה פיתוח ישראלי. כל האחרים, זה בא לנו מחול. יש זנים שהם הם באים מחול, אבל הם לא, זה לא שאנחנו מייבאים את הזיתים, גמרנו, זה הכל גדל אצלנו פה. שאני במקור, שאני נולדתי בארץ, אני ילידת הארץ. אני מהדור הראשון של הילדים בארץ, באמת. כי אני אומרת שעליי עשו את הצד של המדינה,
יהודי דבר עברית. לא דיברנו יידיש. עכשיו, אני במקור, אבא שלי מאוקראינה, אמא שלי מליטא. אנחנו מאותו אגף. אוקיי. אז זהו, את יודעת, והכל פה משתנה. זה, הכל היה אחרת. הכל היה אחרת. עכשיו, המגזר הרוסי, אני מבינה שהם לא, הם לא ידעו בכלל מה זה זיתים. אבל מה, זה סוג של אנשים מאוד סקרנים. אז היו באים כאילו לטייל, יש לי אוטובוסים מגיעים שאני מקבלת, ובאים לטייל, ואז בזהירות, בזהירות, גם לא היה להם כסף. בואו גם נתחיל ככה, לא היה להם כסף. קנו כלום, אבל במשך הזמן, פשוט לא היה, הם נהיו, הרוסים אוהבים, המגזר הרוסי, אני לא רוצה להגיד הרוסים, כי זה לא רוסים, זה יהודים. המגזר הרוסי זה אנשים שיודעים להעריך מה זה דבר טוב. הם מהר מאוד זיהו שהשמן הזה הוא שמן באיכות מאוד גבוהה, והם התחילו לבוא. עכשיו, יש לנו גם בעונה, השנה אין, בגלל הקורונה, פעילות של משפחות בקרם. עכשיו, חווים מסיק ידני, מסיק מודרני, סדנה לכבישת זיתים, בית בד עתיק. זה פעילות שלא, חד פעמית, אמיתית, הכל בידיים. עכשיו, הרוסים לא היו כל כך מתורגלים לזה, אבל מה? הם נורא רצו להיות ישראלים. נורא רצו להעביר לילדים את הישראליות, וככה הם התחילו להגיע. В конце этого видео мы решили подарить вам два вот таких подарка. Эти подарки нам предоставила маслодавильня Шамна, и они отправятся в любую точку земли, неважно откуда вы. Главное, чтобы вы написали комментарий под этим видео, и рандомно я выберу двух победителей и отправим либо за границу, а если кто-то будет из Израиля, то, может быть, даже лично я привезу вам такой вкусный и ароматный подарок. Так что обязательно пишите комментарий, подписывайтесь на канал, ставьте лайк, ну или дизлайк, если это видео вам не понравилось. Не забывайте подписываться, чтобы не пропустить наше следующее видео. Ну и оставайтесь на нашем канале. Пока-пока!